מה נשתנה בלילה הזה? פסח הגיע, החמץ נעלם והמצות נשתתות לנו על התפריט. יצאנו לשאול את תושבי אור יהודה את השאלות החשובות באמת. בואו נראה מה יש להם לומר. אם היית צריך להחביא את האפיקומן עכשיו ברחבי אור יהודה, איפה היית מחביא אותו? במגדל מים. בספרייה? בקניון. בכיס. בבניין של עירייה. בתוך העירייה. בעיריית אור יהודה. הכי בטוח. אצל גברת ליד שוחט, קיבלתי ממנה המון תמיכה, המון עזרה. בפארק החדש של בית בפארק. או אולי ככה בין הגוונים? וואו. אם אור יהודה הייתה מאכל בליל הסדר, איזה מאכל היא הייתה? עכשיו התקלת אותי. חסה, גם בגלל שהיא עיר סופר מרעננת. זה הדג. חרוסת. מר. חרוסת מתוקה. מתוקה. מה השאלה? בוא נגיד כי אנחנו מאוד אוהבים את אור יהודה, נכון? של העיראקים, אני לא יודעת מה הם עושים, אני לא עיראקית. טריפולטאים, אז חריימי. אושפלו, מנטו, גוג'גוג'ית. מסות ג'ושק. מה זה? מרק ביצים, שובר מצה בפנים, ואתה מתענג על זה. לא היה נשאר ממנה כלום. אני לא יודעת איך קוראים, אני לא יודעת מה ההורים שלי היו קראו לזה. סוג של מעורב, אוסף של תרבויות, מנהגים, עדות. לא יודעת. אם פרעה היה גר באור יהודה, איפה היה מתחבא מהמכות? לא, אני חושב שלא היה נשאר לו פה סיכוי. בוואדי, ברחוב הרצל שמה. למה? מה מיוחד במקום? זה המקום שלו, בוואדי, של ג'יפה. אין פה מקום לפרעונים. לא יודעת, עוד פעם בקניון? לא יודעת. רוב שפה הכל מושקע, אני לא יודע איפה להרוס. אולי במקומות שהולכים לעשות פה פינוי-בינוי, שזה בכפר ענה. אצלנו בבית. הכי בטוח. ויש לנו מלא חיות, היינו משחררים אותם אליו. בשכונת בית בפארק. שיבוא יראה איזה שכונה יפה עשו לנו. בתל אביב, לא פה. מה החמץ הכי טעים שאכלת באור יהודה? מאפיית הכהנים. שאלה טובה. השווארמה, שלא עובד בכפר. גלידה. אבל גלידה זה לא חמץ, חמץ, שווארמה. יש פה אחלה של שווארמה, קוראים להם הטורקי. נתחיל בעובד בכפר, נעבור לקבב של עדיל, סמרקנד. מאכלים בוכרים כמובן. אז אני אפרגן לבן דוד שלי, מסעדת לחם בית. אז תתכבדו, תבואו, אני מזמין. מה הדבר שהכי מבאס אותך בליל הסדר? האורך? הכי מבאס זה אולי לפני לנקות, אבל אני ברוך השם זכיתי לא לעשות את זה. אז מי מנקה? אשתי. כל המשפחה ביחד, נכדים, ילדים, נינים, בלי עין הרבה פורד יוסר, חמסה. כלום לא מבאס, פשוט אני יפה בליל הסדר. אי אפשר לאכול לא שוקולדים, לא כלום. הנכדים שלי אוהבים לשבת על הרצפה. אומרים בוא, יאללה, קורפצ'ה למטה, וקוראים את האגדה בקול שלי ככה. מה נשתנה בלילה הזה מכל הלילות? וואו, האורך של ההגדה ארוך ומתיש. איזה מבאס. מה הדבר שאתה הכי אוהב באור יהודה? ב50 שנה שאני פה באור יהודה, היא התפתחה כל כך יפה שכל הארץ מקנה בנו. אני חושבת שזה אחלה מקום לגידול ילדים. יש לנו עיר פנטסטית. האוכלוסייה פה מהממת. את האותנטיות, את הלבביות. שכולם פה חברים שכולם, כולם עוזרים לכולם. שכולנו משפחה אחת גדולה. אנשים טובים, באמת חמים. הכל מתחת לאף, הכל קרוב, הכל יש פה, הכל מכל. מרכז המרכז, זה אמת. השאלה הכי חשובה, את מוכנה? בשיר אחד מי יודע. אתה יודע להגיד לי מה זה 11, 12 ו-13? תאריכים בלוח שנה. 11. דבריה. אני לא כל כך זוכרת, אני גם עייפה עכשיו, אני לא זוכרת כלום. אחד מי יודע, מה השני? 1, אני יודע, 2, אני יודע. לא יודעת, 1 אלוהינו, לא יודעת. 13. 13. רגע. 3 הבאות. 11, תעזרו לי חברים. אולי את רוצה לענות? הנה, הם עוזרים לי. 12 מה? תעזרי לי חבר טלפוני. תודה, חבדניקים. 12 חודשי לידה או לא? כמה זה חודשי לידה? 9. 12. כוכביה, ערכי לידה, חודש אחרי לידה. הייתם אומרים לנו לפני. היית עושה שיעורי בית לפני. יש את השיר, נו, בוא נשיר. יאללה, תשיר. 11, אני יודע. אלוהינו. 11, כוכביה. לא, ירחי לידה. מה פתאום? תודה רבה, הנה אמרנו את הכל. את מסתלבט עליי? שיהיה לנו חג פסח שמח. מצחיק, טעים ובעיקר בלי פירור חמץ אחד. מאור יהודה באהבה.